המושג גוף נפש, כולנו מכירים. אבל אם ידעתם שהכיוון ההפוך הוא דווקא החשוב יותר? פיטורים מעבודה וגירושים, צביבס והרבה פעמים יש התפרצויות של מחלה. בריאות הנפש שלנו חיונית לבריאות הגוף. אנשים ששחוקים בעבודה מעלים את הסיכון שלהם לתחלואת לב אפילו פי חמש. אבל הנפש היא גם תרופה, ותרופה חזקה. כל המחלות הן פסיכוסומטיות. אני לא מכיר מחלה אחת שלא פסיכוסומטית. טיפולים נפשיים יכולים לסייע לחולי סרטן. האמונה שלנו משנה את הגוף. אנחנו בפירוש יכולים לשלוט מידת הכאב שמפריע לנו. כל זמן שרופא לא ידע שהנפש והגוף הם יחידה אחת, הוא לא יכול להיות רופא טוב. גוף הנפש, עם הפרופסור יורם יובל, ראשון עד שלישי ב9:15 בהוט 8.